chesed. Chesed, זה משהו שמאפשר לתודעה לחוות חסד. מה מאפשר לתודעה לחוות חסד? העצמי, לא? בזכות החסד של העצמי, התודעה יכולה להופיע ולהיעלם. בזכותה בעצם התודעה מתקיימת, לא? נכון? בלי העצמי, בלי מי שאני באמת, אין התודעה לא יכולה להתקיים. נכון? זה כמו השמש היא חסד לכדור הארץ, כי בלי השמש לא יהיו חיים על כדור הארץ. זה אומר, היא נותנת את החסד של עצמה, לא? שלה. רק כמטאפורה, אנלוגיה. ניקח את השמש, אין חיים. אין צומח, אין חיים. בסדר? גם אולי מישהו יתווכח על זה, אנחנו רק משתמשים כדוגמה, אל תתפסו אותי במילה בנושא הזה. עכשיו, ללא המקור, ללא מי שאתם באמת, ללא העצמי, אין מחשבות, אין עולם. זה אומר, מה מקנה את החסד? העצמי. זה אומר, בשביל לחוות חסד, ככל שתמקדו את תשומת הלב על עצמכם, ותתירו את מה שאתם לא, תחוו יותר חסד. זאת אומרת, העצמי, המקור הוא החסד. כן, הוא מקור החסד. הוא מאפשר לחסד, חסד שהמחשבות יופיעו ויעלמו. זה חסד. זה מה שאני רואה, חסד. הוא יפתח עוד דברים על חסד. אפשר להגיד גם מתנה, כאילו, אפשר להגיד את זה גם ככה. אפשר להגיד, רק זה אפילו מעבר לזה. כן. זה הרבה יותר מזה. פשוט התודעה היא כל כך יהירה, שהיא לא קולטת. היא פשוט לא קולטת.